Ayro b'chaye yom yeh. You want Mashiach? ברוך יוסף בן חנן. שלום כבוד הרב. אני באתי גם לנחם אותך, שיבדת את אשתך, עכשיו הכל מנחם אותך. ושיהיה לנו כוח. בתשתר על ירוצים בירושלים. זאת אומרת שבלבד את תעשה כל הטוב ובוא, שיוצאים בירושלים והכל בשלמות. בישראל. אז חברים גם חברים ספרדים. נכון, קצת. ספרדים טהור. אני חצי. אמא ממרוקו, משפחה מרוקאית, ואבא בא מפולין. אבל בגיחס, בישראל זה אחרי הורים. הצלחה רבה, ושלים מסוים, ושלים מסוים גם כן, ושלים מסתורה. יש לי דרישת שלום לך מכל החיילים בחיל השריון, וגם מכל החבורה של נחשון ואביטאוב, ואנחנו מאחלים לך אריכות ימים, ותמשיך להנהיג אותנו כמו שאתה עושה בכל השאר. יהי רוצה שגייצר חובתם בהגון התורס, על ידי שנהיה חזקים כל כך, שדי יהיה הפחד שיפחידו, שכנגד שלא יפחידו מלכתחילה להתגרות בישראל. זה הניצחון הכי גדול כשניתן להפסיד במלחמה, בכלל. בגנרלים צריך לוואי את זה, צריך לוואי את זה. אני רוצה שיהיה שונים בארץ ושונים בכל העולם. אבל כשלנו יהיה כוח, כשיהיה לנו את הכוח, אז יהיה לנו את השכוח. הכוח כבר יש לכם, אבל צריך למצב אותו. כשהכוח מונו בתפסה, משאים לו לכל משמע שספצים, יש כוח. אבל זה היפך הכבוד והעשיון שלך. הבנתי. אני רוצה שידור כל זה בפה, אבל זה שלי לספר של מלחמה. הבשורות הטובות לפרישת שלום לכל אלו שדרשו בשלום, ואפילו שאלה שלי דרשו בשלום.